שלנו. בתחילת השנה הזאת, חודש פברואר, אני אוכל להשמיע לכם את הקטע הזה עכשיו. רן פקר מספר על אחד הקרבות. שבת שלום לך, תת-אלוף במילואים רן פקר. שלום וברכה, מושיק. לאן אתה לוקח אותנו הלילה? הלילה נתעסק בעצם בתקיפות שדות תעופה. זה אחד הזה המשימות הרצינות שישנן. וניקח לדוגמה את ששת הימים. כן. רק להבהיר, בששת הימים היה לי הזכות והכבוד לפקד על טייסת מיראז'ים, הסלף בתל נוף, שאז היה חוד החנית של חיל האוויר. רקע קצר לצעירים שמאזינים עכשיו. חודש יוני 1967 היה מצב מתוח עם מצרים. נאצר, נשיא מצרים, סגר את מצרי טהרן, את הדלת הדרומית של מדינת ישראל, והוא גם הפר את ההסכם שהיה בינינו שלא מכניסים מיגים לסיני.